ובכן שופטים במשחק, ונדר ויליגה מהולנד, קוטלבה מצ'כיה, המשקיף הוא משקיף צרפתי. שמו בלנשאר, הוא לא כל כך חשוב במשחק היום כמו שני השופטים הללו. ונדר ויליגה הוא שופט שאנחנו מכירים היטב, הוא לא בתמונה כעת. כן, זהו ונדר ויליגה, הגבוה יותר קוטלבה. הכדור הראשון שלו סיפ פרי, הרועסי נהל את ההתקפה. אלו סילבר, נשמר על ידי בונמיקו, וויליאם סונה לקליעה הראשונה שלו, בפי! זה טוב להתחיל עם סל כזה של וויליאם, שתי הנקודות הראשונות שלו במשחק. הרגעה של ממש כאן באצטדיון, קליאריס לבלנטי. עכשיו מרקיניו, מספר 11, ענק, 2.97, אף אחד לא יודע בדיוק כמה. הכדור החוזר של וויליאם, יחד עם לו סילבר, בסופו של דבר וויליאם. סילבר עם הכדור למכבי תל אביב. האיטלקים שומרים אזורית. והייתה עבירה ראשונה במשחק שייכת את פיירו ולנטי, מספר 5, בין ה-24 מטר 86. האיטלקים וגם מכבי תל אביב התחילו בשמירה האישית. רואים את מספר 5, שומר מיקי ברקוביץ' קרוב מאוד. זה היה רועסתי לסילבר. אישית לוחצת כעת, לא נותנים להם לזוז. קוראית בזריקה הראשונה, ואחות בזריקה לעבירה. עבירה של מרקיניו. מרקיניו קלה 26 נקודות נגד מכבי תל אביב ביד אליהו. פרי, לו סילבר. חלחץ לעבירה. לא, הכדור בחוץ. ברקוביץ' מסמן, אבל פרי מקבל. ביללת שומר עליו. עכשיו סילבר בדרך אל הסל. עולה, זורק בחוץ. ביללת על הכדור החוזר. ממהר בקלייריס. קלייריס ב-29, שחקן נבחרת איטליה לשעבר. שמנמן קצת, מזכיר קצת את שטרקמן. אבל הוא זריז מאוד, שחקן מסוכן. וחטיפה של אולסי. שולח קדימה את הרועסי. הרועסי נפל. אין עבירה. כדור של קלייריס. שולח לבילאלטה. הוא יודע לזרוק והוא מחליף. 2-2. עברה דקה וחצי מפתיחת המשחק. הרועסי עם הכדור. הכדור אל פרי נשמר על ידי בילאלטה אישית. עכשיו סילבר זורק. וויליאמס נחם על הכדור אבל הפסיד אותו ושוב קלייריס לאיטלקים. לא כל כך טוב. לבונמיקו. לבונמיקו התגנב וקלה. בונמיקו, שחקן נבחרת איטליה. ראינו בתמונה קודם את שחקן נבחרת ברזיל, מרקיניו. וויליאם, סולן, זריקת הבאס שלו, הייתה עבירה. לא, צעדים. צעדים של וויליאם. 4-2 לאיטלקים. שתי דקות ו-15 שניות מן הפתיחה. הרועסי שומר על קלייריס. ליקי נצמד לוולנטי. הכדור של בונמיקו. עולה לזריקה חופשי לגמרי. והקהל האיטלקי מתרומם ביציעים. יש פה הרבה איטלקים. הרועסי עם הכדור. מכבי לא מצליחה עדיין לקלוע. פרי מנסה מרחוק. בפנים, יופי. אולסי פרי, שתי הנקודות הראשונות. 6-4 לסינודיני בולוניה. משחק קל זה לא יהיה. הכדור של ולנטי, קלייריס. נימה עכשיו לבילאלטה. והרועסי התגנב חטף והפסיד. מכבי סוגרת את בילאלטה, הוא ישתחרר לשנייה אחת, סילבר על הכדור החוזר, רז קדימה, מיקי בצד ימין, יכול לעלות ולזרוק, עם הקרש, סל, סל, ועבירה. זה מה שמכבי צריך לעשות, להוציא את הכדור מהר מהריבאונד, להוציא את זה החוצה, להוריד את זה מהר ממיקי, והתקפה מתפורצת בצד. מיקי ברקוביץ' של קו העונשין, שוויון 6 כעת במשחק, עברו 3 דקות ו-3 שניות. הקבוצה האיטלקית הביאה איתה היום את עזה ניקוליץ' היוגוסלבי. שוב בעצם על סקל של יועץ. מיקי יחתי, הגדול של בונמיקו, אל ולנטי.
ניסיון של מרקיניו, בפנים. גם גדול וגם קולע טוב. 8-6. סילבר, נשמר על ידי פונאמיקו. פרקוביץ'. השופט ראה עבירה של ארל וויליאם. הגדול של קלייריס, פונאמיקו, סילבר נצמד אליו, ושריקה לעבירה של מוטי הרועסי. עבירה הראשונה של מוטי. 16 דקות, 21 שניות, לסיום המחצית הראשונה, הרבה הרבה זמן, 8-6. ביללת עם הכדור, רפרנטו ביללת. אל מרקיניו. ובילנטה החוץ ושריקה לעבירה של מיקי ברקוביץ. היתקים יוציאו מן הצד. ולנטי, בילנטה, קלייריס, הבגנה מוצקה מאוד של מכבי. בילנטה מנסה לספח די רחוק ולא כל כך טוב, ואל וויליאמס על הכדור החוזר, שולח קדימה אל הרועסי, איזו מסירה מצוינת, מסוכנת, אבל הגיע אל הקורת. הימור גדול מאוד של אל וויליאמס, שלה יפה. שוויון 8 במשחק, 15 דקות 46 לסיום המחצית הראשונה. שריקה לעבירה של פונאמיקו. בראבו, בראבו. שתי קבוצות, הם משחקים כמעט באותו מין של התקפה, משחקים עם אחד פליימקר וארבע למטה, ושתי שחקנים למתחת השער מנסה לחתום אחד לשני, שאחד יכול להתפנות לכלייה מבחוץ. האוסטי מנהל את ההתקפה, ברקוביץ' כעת. במצב לא טוב, עבירה נגד ברקוביץ'. שתי עבירות בתוך דקה אחת למיקי. משהו שעושים טוב, ששתי הקבוצות סוגרים חזק מאוד מתחת השער ורק נותנים את הקליעות מבחוץ כרגע. ולנטי עם הכדור. ניסיון של מרקיניו, הרועסי, והרועסי התפתח. הכדור פגע ברגל של לו סילבר ויצא לחוץ. קצת יותר ריכוז, לא יעזיק עכשיו. 8-8. קלייריס עם הכדור. וויליאם שומר עדוק מאוד על מרקיניו. מרקיניו עכשיו בתוך הרחבה, יוצא מן המהר, ניסיון של בונאמיקו לזרוק. בפנים. 6 נקודות של בונאמיקו כבר בפתיחת המשחק. פרי עם הכדור. נימה לסילבר. קשה לו עדיין, נלחץ על ידי שניים, שריקה לעבירה. בונאמיקו, עבירה שנייה. מכבי תוציא מן הצד. מתכונן להיכנס בקבוצה האיטלקית פייטרו ג'נרלי. הגדול לסילבר מול בונאמיקו, קשה לו עכשיו. פרי לאר וויליאם, תקוע על ידי מרקיניו, עולה לזריקה, פרי בחוץ. כדור חסר מזל של לאר. 10-8. והכדור עובר למכבי תל אביב. הרועסתי למהר, האיטלקים הצליחו להתרגם בינתיים. לסילבר יש עמדה טובה, זה עורק בחוץ. אר וויליאמס על הכדור החוזר, אבל כדור בעיניים, הסופים חלוקים בדעותיהם. המאמנים האיטלקיים, רנאצו רנוצי, ואז הניקוליץ' מבקשים פסק זמן. ננסה לשמוע אם אפשר את הקבוצות. בינתיים מכבי תל אביב שולטת, הנה אפשר לומר כך, בכדורים החוזרים, הרפאה לעומת שלושה של שימודינה, אבל זה עדיין לא משמעותי.
10 לסימודיני בולוניה, 8 למכבי תל אביב. טל ברודי, איך נראה לך המשחק בדקות הפתיחה? נראה המשחק בהגנה הוא קשה מאוד להכניס את הקדום מתחת השאר, שתי קבוצות מנסה להתבסס מקריות בי בחוץ, וכמו שאני אמרתי, הוא אולם גדול וענק כמו זה, זה נכון לחוץ פליאה. כדור ביניים, וזה יהיה כדור ביניים חוזר. ביללתה מול ארל וויליאמס. וויליאמס גדול יותר, אבל הגובה דומה. וויליאמס הצליח להביא את הכדור לאו-אסי. למיקי, מיקי קצת נדחף, מנסה להתארגן מול בונאמיקו, וחסימה של מרקיניו. איפה מרקיניו בגובה, איפה מיקי? וביללתה עושה את ההתקפה הזו לסל. 4 נקודות של ביללתה. ביתרון של 4 נקודות לאיטלקים. האו-אסי עם הכדור. וויליאם קשה לו מול מרקיניו, זורק בפנים, יופי של סל. וויליאם ג'ימבו מתכונן להיכנס, ג'ימבו טייט על הספסל. החילוף הראשון שתערוך מכבי כשיתאפשר. קלירי נשמר על ידי האו-אסי, בונאמיקו על ידי סילבר, שם ביללתה קולע מעל הידיים של אולסי, הידיים שלא כל כך היו שם. אורסי עם הכדור, 14-10 לאיטלקים. מנסה לברוח, להתגנב אל הצהל, עכשיו לפרי, עדיין לא יכול לברוק, יכול למסור. סילבר עם הכדור. חושב טוב למיקי, עולה מתחת הסל, וחסימה של מרקיניו. קשה מאוד מתחת לענק הזה. ואורסי פרי, על ההפתעה הנפלאה הזו של בונאמיקו. וויליאמס עם הכדור. חסימה לסילבר, הכדור בחוץ, ובונאמיקו על הכדור החוזר. מהר לבלנטי, 14-10, בונאמיקו הולך אל הסל, הטעיה, ובפנים, הספסל האיטלקי קופץ, סל יפה של בונאמיקו. פרי, עושה כאילו, זורק כפי, אוסי פרי, 4 נקודות אישיות. 16-12, 12 דקות, 37 לסיום המחצית. הגדול של קליארי. מכבי תל אביב עדיין באישית. עכשיו ולנטי, כדור למרקיניו, מרקיניו, קלייריס לא יכול לזרוק, אבל מנסה בכל זאת, מכניס את הכדור בפנים. פטרו ג'נרלים התכונן להיכנס לסימודיני בולוניה. 18-12, 12 דקות ו-12 שניות לסיום מחצית, פרי עושה כאילו, עדיין לא יכול לזרוק, עכשיו שריקה לעבירה של ביללתה. העבירה השנייה של ביללתה, זה טוב. ג'ים בורטרייט נכנס לשחק עכשיו במכבי תל אביב. ופסק זמן. האיטלקים מציבים במשחק הזה צוות של מאמנים כאמור. הדוקטור עזה ניקוליץ' של יוגוסלביה, היה מאמן נבחרת יוגוסלביה, ב-77 זכה איתה באליפות אירופה בבריסל. הנה הוא עכשיו נראה במרכז התמונה, עוד פעם הקדמה ברחה ממנו. לידו רנוצי שהוזעק לאחר של לטורי. לא כל כך הולך לסימודיני בולוניה בליגה, אבל בגביע אירופה זו קבוצה חזקה מאוד. הקבוצה הזו גם אוהבת לשחק משום מה מחוץ לבית, יש להם בית קשה בבית. עכשיו ג'נרלי נכנס למשחק, זה יתרון עצום לגובה של האיטלקים. ג'ים נכנס אולי לספר את הקליות שלנו. וג'ים אומנם מספר. ג'ים מספר, שתי הנקודות הראשונות, כבר בזריקה הראשונה. פורטרייט מחליף את מיקי ברקוביץ', פטרו ג'נרלי עם הכדור. מספר 12, ענק 28. ובילאלטה יודע לזרוק. 18-14, 11 דקות ו-40 לסיום המחצית. עדיין יתרון קטן. ארו אסי עם הכדור. סילבר, פורטרייט. עכשיו אל פרי, והמסירה לא הייתה טובה. בונאמיקו במהר. מול ארו אסי, זה יהיה סל. בונאמיקו כבר עם 10 נקודות, שחלפו בסך הכל 9 דקות. לבונאמיקו 83% הצלחה עד עכשיו, וזה טוב להם, רע לנו.
עבירה נגד אונסי פרי, עבירה של השחקן התוקף. אונסי צריך להיזכר מאוד בהגנה, הוא שומר את מספר 10, ולאוטה, ולאוטה מקבל חסימה מתחת השיער והוא עולה גבוה לקלום מבחוץ, במקום אונסי יישאר באמצע, הוא צריך ללכת החוצה איתו כל הדרך לשמור עליו. קליארי שים הכדור. הוא צריך לעזוב אותו. קליארי מחכה לחסימה של וילאלטה, כדור אל וילאלטה, פרי עליו, עכשיו מרקיניו, ג'נרלי, בונאמיקו. בונאמיקו מעל הידיים של סילבר, הכדור בחוץ. פורט רואה את הכדור החוזר, אלא רואה סי מהר. טוב, ארל וויליאם, הולך לקריאת הוו שלו, הכדור הזה לא בפנים, אבל הייתה שריקה. עבירה של קליארי, עבירה שנייה שלו. קלייריץ מוחזב עם השריקה הזו, זהו שלב די מוקדם במשחק. ארל וויליאמס על קו העונשין. וויליאמס עד עכשיו עם 4 נקודות אישיות. 5. לפני, ניתן לשתי הזדמנויות שלו. קליארי עם הכדור, 10 דקות 32 לסיום המחצית. יתרון של 6 נקודות לבולונזים. מרקיניו, ג'נרלי, אף אחד לא יפריע לו, פרי על הכדור החוזר. פרי מחפש תמיד את הרוסי, הרוסי שולח את ימלא וויליאן, נלחץ על ידי ג'נרלי בעבירה. מסירה מצוינת של הרוסי. ג'נרלי רק נכנס, הוא עם עבירה הראשונה. פטרו ג'נרלי, שחקן נבחרת הנוער של איטליה, אומרים שהוא יהיה היורש של דינו מנגין. השעון נעצר על 10 דקות ו-18 שניות לסיום המחצית. מיקי ברקוביץ' מתכונן לחזור, הנה העבירה שנעשה על ארל וויליאמס שוב, הוא נקבר שם מתחת לג'נרלי. לו סילבר יצא לנוע, מיקי ברקוביץ' חוזר. אני רואה שמאמן איטלקי לא רוצה לתת מוטי ומיקי להשתלל ביחד, ומחליף את הגבוה ג'נרלי, ועוד פעם שם את ולנטי בפנים. אומנם כך ולנטי מספר 5 חזר למשחק. כאשר מיקי בפנים, ולנטי מספיק לדעתו של המאמן האיטלקי כדי לשמור עליו, ולנטי 1.86 מטר, קצת יותר נמוך ממיקי. בינתיים יש כאן ויכוח בין שמעון מזרחי, יושב ראש מחלקת הכדורסל של מכבי תל אביב, לבין אנשי המזכירות. לדעתו של מר מזרחי יש טעות בלוח העבירות. ובכן הוויכוח הוא כמה עבירות יש לקבוצה סינודינה בולוניה. על הלוח מופיעות 7 עבירות, מכבי תל אביב טוענת ל-9 עבירות. לפי החשבון שלנו, ננסה לספור, 2, 3, 5, 6, 7, 9, גם לפי החשבון שלנו. ואיך שלא תספור בכל שפה זה יוצא 9. עדיין על הלוח, 7 עבירות. זכרו אם כן, ארל וויליאמס עומד על קו העונשין כדי לזרוק. הכדור הראשון בחוץ. עוד זריקה אחת לארל וויליאמס. בפנים, ארל וויליאמס עם 7 נקודות, מתוכן 3 בעונשין. 22-17, הכדור של קלגרי. בונאמיקו, ניס לוילאלטה, עולה והסל הזה יחשב. ארל וויליאמס עצר את הכדור מעל הטבעת. וילאלטה עם 8 נקודות, 10 נקודות. 24-17 לסינודינה בולוניה. הכדור של פורטרייט. פנימה טוב מאוד לפרי, הייתה שם עבירה. העבירה היא של וילאלטה. עבירה שלישית לוילאלטה.
בטווח הארוך העבירה הזו היא חשובה מאוד. בילאלטה יתחיל להיזהר עכשיו. הכדור אל ג'ים בורטרייט, עולה לזריקה, הכדור הלך רחוק מדי וחזר לידיים של בילאלטה. 9.48 לפי יום החצית, קלייריץ. עכשיו פרי ובורטרייט נצמדו למרקיניו, פרי מנסה לרדוף אחרי בילאלטה, מצא אותו ובילאלטה מצא את הקרש. מי יהיה ראשון על הכדור? לא צריך להיות ראשון, הכדור בחוץ מידי מכבי תל אביב, והוא שייך לסימודינה. 9:32 לסיום המחצית הראשונה, 24-17. פרי על הכדור החוזר, זה ההפתעה של קלייריץ. עכשיו צריך לבוא סל, בוטוייט מול בונמיקו, זורק בפנים, בראבו, בראביסימו. ג'ים בוטוייט, 3 ניסיונות, 2 מהם מוצלחים, זה יפה. 9:09, 24-19, 5 נקודות בלבד לאיטלקים כעת. מרקיניו עם הכדור, בילאלטה החציף אותו, בורטרייט על הכדור החוזר אל האוסי. עכשיו יכול לחול בפנה, האוסי מטייל קדימה אל בורטרייט, חול בונמיקו, מכין את הכדור לפרי, פרי עולה מחצי פינה בחוץ ווולנסקי על הכדור החוזר. קלייריץ מסמן תרגיל, בונמיקו עם הכדור, בונמיקו הולך לבד אל הסל. בונמיקו יודע לשחק, מה נעשה? עכשיו הרועסי לא הצליח להוציא את הכדור בזמן המותר, ברקוביץ' לא השתחרר מספיק מהר והכדור הזה עובר סתם ככה בחינם לאיטלקים. הכדור של וילאלטה, ולנטי, בונמיקו, ולנטי קלייריץ, את הניסיון של ולנטי באחוז, בורטרייט על הכדור החוזר גבוה מכולם, הכדור מהר למיקי ברקוביץ, עדיין לא התעורר מיקי, הרועסי עם הכדור עכשיו מריץ פנימה את בורטרייט ופרי עולה לזרוק, צריך להכניס את זה, כן, אוסי פרי עם 6 נקודות והיתרון האיטלקי על 5. בילאלטה עם הכדור, פנימה למרקיניו, אחורנית לוולנטי, בונמיקו עדיין לא יכול לזרוק, עכשיו הולך אל הסל, הוא אוהב לעשות את זה לחטיפה, הכדור של מוטי אל מיקי, בראבו, הויה, כן, ככה אנחנו רוצים לראות אותם משחקים, ככה צריך להיות המשחק, אבל אני לא חושב שאיטלקים יתנו את זה. נראה שצ'רלי עוד פעם מתחיל להעט את הקצב, ומשחקים איטלקים משחקים מאוד מבוקר, רק מחצים את הקליעה הטובה. בכל קבוצה יש כעת 3 עיבודי כדור, ולנטי מכניס את הכדור למרקיניו, מוטי ניסה לחטוף, ועכשיו פרי הצליח לחטוף, בונמיקו זרקו מחדש, זורק לעמדה בלתי אפשרית ומכניס את הכדור האבוד הזה פנימה. אני לא אוהב לראות סלים כאלה, אבל זה מה שיש. 28-23. בונמיקו עם 77% הצלחה, אולי הוא יוריד את האחוז הזה, ברקוביץ' עם הכדור. עבירה. פנטר פיליגה קובע עבירה של מיקי. זה היה פער מאוד משונה. לדעתי זה לא היה בדיוק פער, אני לא יודע למה השופט הדביק לו את זה, אבל זה מחליט את מיקי במצב קצת מסוכן עם 3 עבירות. צריך להיזכר. הנה, נוכל לראות את מיקי עם הכדור. השופט פנטר פיליגה טען שמיקי קאי עם המרפק שלו. לא נדמה לי זה היה פער. השמירה כל כך חזק בשתי קבוצות, אני לא יודע למה הוא שרק לו. מכבי תל אביב שולטת בריבאונד, בכדורים החוזרים, 10 לעומת 5 של סינודינה, אבל זה לא משתקף על לוח התוצאות. 28 לסינודינה בולוניה, 23 למכבי תל אביב. אבל מיקי עם 3 עבירות, לעומתו גם וילאלטה עם 3 עבירות. שתי קבוצות לא משנים את הקצב שלהם, משחקים בדיוק באותו קצב. אני מחכה שמכבי אולי עוד במקום התקפה מפורצת אחת, אבל להמשיך עם זה, 2, 3, 4, ואז יכול להפוך את התוצאה פה. ואם אנחנו מסתכלים על לוח התוצאות עכשיו,
עושה רושם שלבילאלטה הורידו שתי עבירות מן החשבון. אני לא מבין את זה. היו לבילאלטה שלוש עבירות רשמיות, ועכשיו פתאום על הלוח רק עבירה אחת. מוזר מאוד. ולנטי עם הכדור, אל קלייריס. הכדור של קלייריס. עדיין לא יכול לזרוק, עכשיו מרקיניו מול וויליאמס. ולנטי עם הכדור, בונאמיקו עולה. אחתי וויליאמס על הכדור החוזר, אל מיקי. שניים מול שניים, מיקי הולך אל הסל לבד, מכניס את הכדור פנימה. יופי מיקי. זה מה שברקוביץ' יודע לעשות כשצריך. 28-25, רק שלוש נקודות עכשיו באיטלקים. ביללת. בונאמיקו נשמר על ידי ג'ים בורטרייט, את הכדור בחוץ לאיטלקים. חמש דקות, 50 שניות לסיום המחצית הראשונה. והאיטלקים שמונה עבירות קבוצתיות למכבי שבע לפי הלוח. הכדור בחוץ לפילוטי לבולוניה. הקהל שנמצא פה ממש עד קווי המגרש, והקהל שמול המצלמות הוא בעיקרו קהל ישראלי, לא כל כך מקבל את ההחלטות של השופטים. יש לחץ גדול על השחקנים מכל הכיוונים עכשיו. ביללת עם הכדור. בונאמיקו, השאיר אותו לוולנטי ועכשיו קלייריס. הוא המוח של הקבוצה, ביללת עם הכדור. מכניס אותו למרקיניו. שוב קלייריס, זורק מרחוק. הוא ידע שהכדור הזה ייכנס עוד לפני שיצא לו מן היד. 30-25, 5 דקות, 18 לפי רום החציל, הרועפי. סילבר, סילבר יסבך, אבל מתקן את עצמו, הכתיב מרקיניו על הכדור החוזר. מרקיניו עם שני ריבאונדים. 5 נקודות יתרון להתעסקים, 5 דקות לפי רום החציל, בוא נמיקו עם הכדור. עכשיו ולנטי, טוב קלייריס. נכניס לו פנימה למרקיניו, ומרקיניו החטיא ותיקן. 32-25, מרקיניו זה שווה זהב לפינודי לבולוניה. בואו צריך עם הכדור. עדיין לא רואים את מכבי עושה מה שהיא יודעת לעשות. הרועסי עכשיו. וויליאמס מחכה בפינה, נשמר על ידי מרקיניו, צמוד מאוד, לא יכול לקבל את הכדור. מיקי החטיא מטווח קצר, הכדור של מכבי. חוץ למכבי תל אביב. ברקוביץ' ניגש להוציא את הכדור הזה. הרועסי. וויליאמס משוחקים מבורטרייט. הרועסי זורק עם הקרש. החטיא. ושריקה לעבירה של סילבר. בלו סילבר. עבירה ראשונה. האיטלקים מחזירים למשחק עוד מעט את פייטרו ג'נרלי. גם פרי יחזור. אל וויליאמס יצא. אל וויליאמס וגם מרקיניו, השחקנים המרכזיים של משחק האחרון של מכבי, בינתיים לא עולה למשחק שהם יודעים לשחק. גם מרקיניו וגם ארל. נראה יותר מוכן, מקווה שארל יעלה לעצמו. נקווה, נקווה, הכדור של קלייריס, 32-25, 4 דקות, 8 שניות לסיום המחצית. הכדור לוולנטי חופשי לגמרי בפינה, החטיא, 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 הכדור הלך לידי של בונאמיקו, החטיא, שריקה לעבירה. בורטרייט טוען שהכדור הזה היה בחוץ. הכדור הזה פייל מעבר לקרש. בונאמיקו היה שם כדי לקלוט אותו. עכשיו אנדרוויליגן משוחח עם המזכירות. הכדור של מכבי תל אביב. זהו ניקוליץ' בתמונה כעת. האוסי עם הכדור. 3 דקות 54 לסיום המחצית. 32-25. הכדור לפרי, מסירה חזקה מדי של לוס סילבר. אסור שזה יקרה. איבוד כדור סתמי. קלייריס עם הכדור.
מכבי החליף את השמירה ל-1-3-1 אזורית, מנסים לסגור את הקלעים מבחוץ, ובינתיים זה לא מצליח. בונמיקו קלסל, בונמיקו עם 14 נקודות. פרי עם הכדור. שיקה לעבירה של מרקיניו. מרקיניו עכשיו שתי עבירות, ותהי החשבון שלנו, גם על הלוח. לא, על הלוח מופיעה עבירה ראשונה. אני לא יודע אם מישהו במזכירות איבד את תחושת העבירות. כדור ראשון של פרי בפנים. מצמק ל-34-26. גם השני. שמונה נקודות למספר 8. ו-34-27. הגדור שלך לבונמיקו. ביללתה עולה לזרוק, נחצב טוב על ידי פרי, הכדור חזר לברקוביץ', שריקה לעבירה. עבירה של ביללתה. יופי, זה צריך להיות רביעית שלו. זה היה צריך להיות רביעית, אבל על הלוח ביללתה מקבל עכשיו את העבירה. עבירה אחת בינתיים, זה לא זז בכלל. זז בכלל. בתי חשבוננו לבילאלטה יש כעת 4 עבירות על הלוח, מופיעה עבירה אחת של בילאלטה. מה שקורה כאן עם עניין העבירות הוא פשוט שערוריה. בפסק הזמן הזה בינתיים מנצל את הנהלת מכבי תל אביב את הזמן כדי לשוחח עם ולדר ויליגה ועם המזכירות שמבקשת בעדינות, גבירותיי ורבותיי, נא לזוז הצידה, תנו לנו לעשות חשבון. מכבי תל אביב באזורית עבר ל-1-3-1, הרעיון לסגור ולאוטה ובונמיקו מהקניות שלהם מבחוץ. אני מקווה ממוטי מקדימה קצת יכול להפריע את צ'רלי, ובינתיים הוא השחקן המרכז שמרכז את המשחק, בינתיים לא מפריעים לו, והוא מרכז את המשחק כמו שהוא רוצה. בינתיים על הלוח עכשיו לבילאלטה שתי עבירות. וזהו פרצוף לא כל כך אוהב של מרקיניו. תיקון טעות, בונמיקו עם 12 נקודות אישיות עד עכשיו ולא 14. 16 נקודות, אומנם כן, 16 נקודות, עכשיו גם הלוח מורקע. אמנון אבידן מנסה לעשות קצת סדר כאן במזכירות. ובכן, מסתבר שהמזכירות רשמה לחנן קרן, שעדיין לא נגע בכדור במשחק, עבירה אחת. שלא הייתה ולא נבראה, במקום לבילאלטה שמשחק בקבוצה היריבה. זה מצחיק, זה גם עצוב. זה את הפעל השלישי, רשמו בצד שני, במקום הצד הנכון. הצרפתים צריכים לדעת איפה שמאל ואיפה ימין. זה לא נעים שבמשחק מכובד כל כך, מאז ביה אירופה לאלופות, צריך לקרות דבר כזה במסגרת. בודקים ועדיין הלוח התוצאות, שתי עבירות לבילאלטה, עבירה אחת לחנן קרן, עבירה אחת הלכה לאיבוד בכלל. עכשיו עושים רושמים, מתקנים. זה נותן פסק זמן ארוך מאוד לשחקנים, הם נחים קצת יותר מדי, אולי יתקררו קצת. זה לא בדיוק טוב למכבי, אני חושב אולי נתן להם קצת לנוע, קצת אולי להחליט קצת טוב פה למשחק.
מתעשב עם החבר'ה קצת מתחיל לרחוץ, אולי יכול להפוך את התוצאה פה. עדיין מתעקשת המזכירות לא לתת את האווירה לבילאלטה. הנה אתם יכולים לראות עכשיו קרן, כתוב כאן משהו כמו קרן או קרן עם אווירה אחת, ומולו בילאלטה עם שלוש עכשיו. אם היה אפשר להזיז קצת את האווירה של קרן שניסה מול בילאלטה איזה מטר וחצי ימינה, זה היה צודק. לאחר חוש ההומור הזה, פרי פנימה. 28 למכבי תל אביב, 34 לאיטלקים. קריצה שנייה של פרי, שחקנים מוכנים לקפיצה. לא צריך לקפוץ. פרי עם 10 נקודות. הגדול של קניירי של מרקיניו, מרקיניו לבונמיקו. קניירי. עדיין לא נח אפילו שנייה אחת, שתי דקות 54 לפי יום החצית. מרקיניו עם הכדור, כמו מגדלור גבוה, אל בונמיקו, בונמיקו אחרי שימה, ועצירה מצוינת של לוסילבר. הרועץ עם הכדור. ג'יבו עולה לזרוק, כחצי פינה, בפיר, עבירה של קסטרלי. יופי ג'יבו. ג'יבו עוד יכול להשיג שלוש נקודות בהתקפה הזו. יכול לצמק את היתרון האיטלקי משתיים בלבד. הנה החטיפה של לו סילבר, תפס על הכדור במרוצה. בינתיים הכדור עבר לאיטלקים לאחר הרצאה של פרי, הכדור של קליירי. קליירי שוב, שתי דקות 30 לסיום. בוא למיקרו, 34-31, מרקיניו זורק, דיין מפריע, הרצי, גנרלי מתחת עשה על הכדור שלו, ובחוץ. ובחוץ זה בונמיקו בעשת שריקה לעבירה. זו הייתה העבירה השנייה של אוסי פרי. אז נשים עכשיו מספר 15, מרקו בונמיקו בן 23, 2 מטרים, 6 משחקים, 6 נקודות בבולוניה, 15 בתל אביב, 21 סך הכל, וזו הנקודה ה-17 שלו הערב. גם הכדור השני בפנים. 36-31, 2 דקות 17 לפי הוא המחצית. וויליאם שיתכונן להיכנס בחזרה. הכדור של פורטרייט, אל מיקי ברקוביץ'. נשמר על ידי ולנטי, לא נותן לו לזוז ממש. הכדור של פרי, חסימה של ג'ימבו, לא מספיק טוב, חוץ למכבי תל אביב, מרגלו של שחקן איטלקי. עכשיו חילוף במכבי תל אביב, אוסי פרי יוצא לנוח, ג'ימבו אותה התחוזר. פורטרייט עכשיו משחק במקום אוסי פרי בהרכב הפותח. הרועץ עם הכדור. נימה לוויליאם, הטעיה, עולה לסל, זורק, הסל נחשב, הסל נחשב, ארד יכול לזרוק. הנה שוב הפנייה הטובה מאוד של וויליאם, ולייטה היה לעבור הבא. והכדור של האיטלקים לאחר הפתעה. דקה 45, 3 נקודות יתרון לפינודי לבולוניה. הכדור של קניירי של ולנטי. בונמיקו. ג'נרלי. בונמיקו, קניירי. פנימה למרקיניו, מרקיניו השתחרר, החטיא את הסל, את הקרס, את הכל, ואירל וויליאם שם. הרועץ עם הכדור, סשה יסמק, פילטר מהפינה, יכול לקלוע. באחוז, פיקי ברקוביץ' עכשיו, מתגנה בלסל. נזכר, אה וויליאם, עולה ומקליף. רק נקודה אחת יתרון לאיטלקים, דקה בסרט ולשיעור המחצית. הגלים הישראלים מתחילים לתופף עכשיו. צריך כל דגל, צריך כל גרון. קפרו ג'נרלי עם הכדור, אל קליירי, ולנטי. ג'נרלי זורק, באחוז.
הגדול של מוטי. מכבי יכולה לעלות ליתרון זה. אפשר לעלות ליתרון, ג'ימבו יתרון. זה הולך טוב, כן! כן! 37-36. צריך לרדת להפסקה עם יתרון, זה חשוב מאוד. 44 שניות לסיום המחצית הראשונה. אסור לתת להם לדרוק עכשיו, זה לא סיום המשחק, אבל זה חשוב. בוא נעמיקו עם הכדור. קטרו ג'נרלי, בוא נעמיקו. קליירי, 32 שניות. ולנטי, ג'נרלי, קליירי. שריקה, אין סל, אין סל. עבירה של מוטי הרועסי. זוהי העבירה של מוטי הרועסי. השעון נעצר על 27 שניות לסיום המחצית. או, איזה מאבק. בלאטה נכנס למשחק, נתן חרועות לסחתנים לא לרוץ עם מכבי, להט את הקצב. מכבי עושה דבר טוב עם ה-1-3-1 אזורית, הוא שנה את הקצב והטמפו המשחק, ליותר במכילות של מה שאנחנו צריכים. ובכן, קליירי יש לזרוק. קליירי יזרוק עוד כדור, שידור 37, פחות, פחות, הוא בפנים. אבל הייתה שריקה, הסל הזה לא נחשב. עבירה של לאל וויליאמס. על קו העונשין כעת מרקו בונאמיקו, הוא זורק יותר טוב מקליירי. גם אם בונאמיקו יקלע שתי נקודות, מכבי תוכל לעלות ליתרון בהתקפה טובה. שלושים ושמונה, 37. שלושים ותשע, 37, 25 שניות לסיום המחצית. זיספן נכנס לשחק עכשיו במקום הרועסי. במצב ב-19 שניות, זיספן נתן לקבוצה אחורה לקלוע רק קליעה אחת לקראת לסיום, בטי עם 7 שניות. זיספן עם הכדור. סילבר עכשיו. האיטלקים לא רוצים להיכנס למצב קליעה עכשיו. וויליאם, סבא, לסל הזה לא ייחשב. הייתה עבירה. עבירה של מספר 12, ג'נרלי, עבירה שלישית, וויליאמס על קו העונשין. שתי זריקות לארל וויליאמס, הוא יכול להעלות את מכבי תל אביב לשוויון. אחת לא טוב. עוד ניסיון אחד. גם זה בחוץ, הכדור של האיטלקים, זה לא טוב. מהר, מהר לבלנטי, אבל הזריקה שלו לא תחשב. ולטר ביליגה אומר, הכדור הזה יצא מן היד לאחר הסלסול. ובכן, הסל לא נחשב. המחצית הראשונה נסתיימה, גבירותיי ורבותיי, 39 לסימודינה בולוניה, 37 למכבי תל אביב. סל למחצית הזו, האם היא מלמדת על מה שצפוי לנו במחצית השנייה? קודם כל, כמו שאנחנו ראינו, משחקים מאוד בזכירות. אף קבוצה לא רוצה לקחת סיכום ולעשות דברים שונים. מכבי רק לקראת הסוף, שנה את זה ל-1-3-1 אזורי, שנה את טמפו בהגנה, קצת לחץ את האיטלקים לעשות דאבל-אפ בפינות, קיבלו כמה איבודי כדורים, עשו כמה התקפת בתפורט, וכשארל נכנס למשחק כמו שהוא עשה בכל העונה, שנה את תוצאה לטובתנו, ו... מקווה זה בינתיים אנחנו בשתי נקודות, אבל בחצי השני יחיה בסדר. ובכן, גבירותיי ורבותיי, להזכיר לכם, 39-37, האולם כאן בסטרסבורג מתחמם מאוד, גם מבחינת הטמפרטורה וגם מבחינת סערת הרוחות. השחקנים יצאו לנוח, גם אנחנו, ובינתיים לאולפן בירושלים. בסטרסבורג העברנו את המחצית חג הגמר בכדורסל, בין מכבי תל אביב לבין בולוניה על גביע אירופה לאלופות. אנחנו ממשיכים ומאחלים הצלחה למכבים ושבים אליך יורם ארבל בסטרסבורג. שוב ערב טוב לכם מסטרסבורג, באתם אלינו בדיוק לקראת פתיחת המחצית השנייה. 29 לסיום
אפולוניה, 37 למכבי תל אביב. יש בידינו כמה סטטיסטיקות, אבל נעשה אותן אחר כך, קצת יותר מאוחר שהמשחק ייעצר. מכבי תל אביב עם ברקוביץ', טרי, אהר וויליאמס על הכדור הראשון, אל הרועסי, הרכב הרגיל שפותח, הכדור אל בורטה ביתר על הזל, אל אהר וויליאמס, ושתי נקודות שלו, 11 בסך הכל. שוויון במשחק עם פתיחת המחצית השנייה. הכדור של בון אמיקו. קלייריס. גם האיטלקים באותו הרכב שפתח את המשחק, בון אמיקו עולה לזרוק. בחוץ זה וויליאמס על הכדור החוזר, משחרר מהר למיקי. מיקי מחכה שההתקפה תתארגן, גם האיטלקים התארגנו, וסילבר עם הכדור, מעודה לזריקה, עבירה של בון אמיקו. בון אמיקו, עבירה שלישית. מכבי תל אביב מובילה במשחק בכדורים החוזרים, 14 לעומת 11, וויליאמס 5 בסך הכל, מרקיניו 5. לוסילבר יזרוק מקו העונשין. סילבר עדיין לא קלה אף נקודה, סוף סוף עכשיו הראשונה. סילבר זרק מן השדה 5 זריקות עד עכשיו, החמיט את כל החמש. אבל הוא עובד קשה מאוד בהגנה. יש לו עוד ניסיון אחד. מכבי תל אביב ביתרון של נקודה. סילבר זורק. לפני. שתי הנקודות הראשונות של לו סילבר. מכבי תל אביב זה שתי נקודות יתרון. קלייריס עם הכדור. בון אמיקו. קלייריס. בון אמיקו. ולנסי. בון אמיקו. מכבי לוחצת בהגנה, לא עוזר לזרוק. עכשיו ולנסי זורק. פיפים. ושוב שוויון. 41. ברקוביץ' עם הכדור. ברקוביץ' עם 3 עבירות זכרו. פרי עכשיו. קשה לו מול וילנטה מכניס סימה לאהר וויליאמס. הייתה שריקה. 3 שניות של וויליאם. קלייריס עם הכדור לסינודינה בולוניה. בון אמיקו. קלייריס. בון אמיקו. ביללטה. הכדור לידיים של וויליאם ושחרר מהר למיקי. הרועסי מנהל את ההתקפה אל מיקי, שריקה לעבירה של קלייריס. עבירה שלישית שלו. מכבי תוציא מן הצד. האוסי אל פרי. את הכדור למיקי, עולה לזרוק. מפנים! מיקי ברקוביץ' עכשיו עם 8 נקודות, הוא יתעורר. מכבי תל אביב בשתי נקודות יתרון. קלייריס עם הכדור, בון אמיקו, ולנסי, בון אמיקו, פנימה למרקיניו, הטעיה, שריקה, הייתה שריקה קודם, לעבירה של לו סילבר. עבירה שנייה של לו סילבר, השעון נעצר על 18 דקות ו-10 שניות. הרבה שחקנים בקבוצה האיטלקית עם 3 עבירות, קלייריס, וילאלטה, מרקיניו, ג'נרלי ובון אמיקו, אצל מכבי, מיקי עם 3, האחרים עם 2. הכדור הראשון של מרקיניו פנים. מרקיניו, מרקוס אבדלדה לייטה, שחקן ברזילאי ממוצא לבנוני, גדל יפה, שמח לגובה ויודע לשחק כדורסל. הרועסי עם הכדור, 18 דקות ו-4 שניות לסיום המשחק, שוויון 43. אל מיקי, חופשי לשנייה אחת מול מרקיניו, קשה לו. ואחורנית לפרי, פרי עולה לזרוק, לחצי מרחק, פרי! יד הזהב של אולסטי פרי, ושוב, 2 נקודות יתרון. 17 דקות, 48, לסיום המשחק. מרקיניו זורק. עולה גבוה, חזק עם הכתפיים, יופי. הרועץ עם הכדור. חסימה לסילבר. לא טוב, הכדור חזר לידיים של קלייריס, מוטי ניסה לחטוף את הכדור וחטף עבירה. עכשיו גם מוטי עם 3 עבירות.
17 דקות 32 לסיום המשחק, מכבי ביתרון של 2 נקודות. לבלומפילד אסור להכניס נפצים ופיצוצים ונפצוצים, אבל כאן באולם התרסקו עם כל הביטחון, עם כל השמירה, יש פה כל מיני קולות נפץ שמרעידים לך את הפופיק. בילאלטה, ארכתי, הכדור לידיים של האוהסי, יופי, מהר לפרי, במצב לא כל כך טוב, עכשיו סילבר הדיה, עלייה עם הקרש בחוץ, עוד פעם סילבר, עוד ניסיון, יופי עכשיו, הייתה גם שריקה לעבירה. עבירה של זו סילבר. אני מקבל עם השאל הזה, זה יעלה את הביטחון שלו, יכניס אותו למשחק. יוצאת פה הביתה עם הגביע. 47-43 למכבי תל אביב, גבירותיי ורבותיי. השעון על 17:02. זוהי הקליעה הראשונה של זו סילבר מן השדה, והקליעה הזו יכולה לעשות תפנה במשחק. קליעה יצירה כדור לאיטלקית. בילאלטה לקניירי, שוב בילאלטה, זה ולנטי, זורק, מפנים, 4 נקודות של ולנטי. הכדור יוצא שוב, עכשיו הרועסי. הקהל של מכבי תל אביב יושב רחוק מן המגרש עצמו, אבל השירה שלו מצליחה להגיע עד לשחקנים, ועכשיו ניקי ברקוביץ' בעזרה של פרי, הכדור הזה יהיה בפנים, לא זה היה... וויליאם. 4 נקודות יתרון של מכבי תל אביב. הגדול של מרקיניו. קליארי. גנרלי. שריקה לא טובה. פרי הושיט יד ארוכה ארוכה. לקח את הכדור הזה. הרועסי. זה יכול להיות מצוין עכשיו. אל מיקי בפינה שהוא אוהב לזרוק. כן, כן. ככה זה צריך להיות. 51-45. זה הקצב של מכבי צריך להמשיך, הם עושים הרבה לחץ על השמירה האיטלקית. מיקי, לו, ארל על הריבאונד, גם אופי, כולם משתפים ונותנים את המשחק עכשיו, ואני חושב אנחנו נצא פה, כמו שאני אמרתי, עם הגביע. צריך להמשיך בדיוק ככה. ארל וויליאמס בינתיים עם 7 כדורים חוזרים, וקצת נותרו 16 דקות ו-6 שניות לסיום. וויליאמס עם אחוז גבוה של קליעה, קשה לנו כאן לחשב בדיוק, אבל לאחר חישוב בדוקדק 88% לוויליאמס, ואנחנו ראינו בהילוך חוזר את הושטת היד הנפלאה של אולסי פרי, שתמיד ברגעים קשים השם שלו בורח לי, והזריקה של מיקה שמצא בדיוק את האמצע של הפייגלי הזה. קניאריס עם הכדור אל ולנטי. קניאריס. ולנטי. מרקיניו עכשיו. היו צעדים של מרקיניו. לא. השופט ון דוויליגה אמר 3 שניות. אני ראיתי גם את מרקיניו מטייל שם באחו. הרועסי בכדור, 51-45, יש עוד רבע שעה ועוד 42 שניות לסיום. סילבר עם הכדור, מול ג'נרלי. צעדים של סילבר. קליאריס מנהל את ההתקפה של האיטלקים. בילאלטה קליאריס, שוב בילאלטה. ולנטי בפינה, מנהל את הכדור לג'נרלי, עכשיו קליאריס. עולה לזרוק. החטיא, וויליאמס היה כבר עם הכדור, הפסיד אותו, ומרקיניו נלחם עם הרועסי, זה לא פייר. כל כך גדול נגד כל כך קטן, עבירה של אולסי פרי. אולסי גם כן עם 3 עבירות עכשיו. הרועסי 3, פרי 3, ברקובי 3, סילבר 3, וויליאמס עם 2 עבירות. אבל וויליאמס בדרך כלל עם 100 עבירות מוקדם במשחק. הרדור של בילאלטה, ולנטי. בילאלטה. קליארי. ולנטי. שירו ולנטי. בילאלטה יזרוק. בפנים. בילאלטה עם 12 נקודות עד הנה. בשמירה 1-3-1, הנקודה החלשה יותר של השמירה,
כשמשחקים אותו זה בפינות, וזה מה שאיטלקים מנסים למצוא. יוסי פרי מן הפינה שלו מכניס את הכדור פנימה, 53-47. יוסי פרי בינתיים עם 100% הצלחה מן השדה. מן השדה, קצת קשה לי ברעש הזה אפילו לדבר. זו הייתה עבירה של לו סילבר, לו עכשיו עם 4 עבירות, ופורטרייט מתכונן להיכנס לקבל הוראות במיקרו. הנה הכניסה של לו סילבר על מרקיניו והעבירה. הרדו של קלייריס אל וילאלטה. קלייריס עולה, זורק פנימה לפטרו ג'נרלי, הכדור בפנים. וגם עבירה של אולסי. אולסי עם 4 עבירות. העבירות הופכות להיות עכשיו משמעותיות מאוד. 14:22 לסיום. גם אולסי פרי, גם לו סילבר עם 4 עבירות. לוח התוצאות מורה 53-49 למכבי תל אביב. ג'נרלי, 2:28, יזרוק מקו העונשין. חבל מאוד על הפאול של אולסי, זה לא בדיוק היה את השחקן שלו, הלך לעזור לארל, שהשחקן שלו היה חופשי באמצע. עכשיו אולסי פרי אומנם יצא לנוע ולו סילבר חזר. ג'נרלי זורק. בחוץ, וויליאמס על הכדור החוזר. האוסטי ינהל את ההתקפה הזו 14:17 לסיום. הגדול של סילבר, אלר וויליאם, מול מרקיניו, התאה אותו, לא הצליח, והשופט מורה שאין שם עבירה, הכדור עובר לאיטלקים. ולנטי, קלייריס, 53-49, וילאלטה פנימה, אבל הרואסי עשה את הכדור לפני שהגיע למרקיניו, יופי. ג'ימבו מסמן, מקבל, הולך לפינה, מחפש איך לזרוק, לא יכול למצוא איך לזרוק. ולנטי, 1.86 על הכדור הזה. קלייריס מעט קצת את הקצב, אל וילאלטה. שוב קלייריס, שוב וילאלטה. מחפשים שחקן פנוי, ושריקה לעבירה של מוטי הרואסי. 4 עבירות של מוטי עכשיו. יש לי הרגשה שמגיע רגע האמת של שמוליק זיסמן. בקרוב. שתי קבוצות במצב מסוכנת מאוד בפינות פאלי, נראה שמי יוצא קודם יחיה במצב הכי פחות טוב במשחק. הגדול של ולנטי אל קלייריס, ג'נרלי, קלייריס, ג'נרלי, קלייריס, מניעים את הכדור מצד לצד וחפשים מי פנוי, וילאלטה גם שהוא לא כל כך פנוי, הוא מכניס את הכדור פנימה, 14 נקודות של וילאלטה, ורק 2 נקודות יתרון למכבי. ברקוביץ' עם הכדור. במצב קשה הייתה שם עבירה של ולנטי מספר 5. בסך הכל שתי עבירות לוולנטי. מיקי ברקוביץ' קלע עד עכשיו 10 נקודות מתחת לממוצע שלו. 12:58-59 לסיום המשחק. הכדור הראשון בפנים. וגם השני. 55-51. הגדול של ולנטי. קלייריס. קלייריס מוצא את עצמו לבד יותר מדי פעמים. מוטי ושפיץ למעלה עושה עבודה טובה, הוא יורד למטה לעזור את הגבוהים, אבל האיטלקים מגדירים את הגדול לצ'רלי בחוץ ומנסה למצוא את הצ'רלי לקליעה. האוהסי עם הכדור והעבירה של וילאלטה. אותו וילאלטה שהיה כל כך שנוי במחלוקת, עכשיו עם 4 עבירות עדיין לא על הלוח. עכשיו על הלוח גם כן, 4 עבירות של וילאלטה,
12 דקות 32, וויליאמס, מטעה, עולה, זורק, בחוץ, ווילאלטה לקח את הכדור החוזר. ווילאלטה עולה עכשיו לזרוק, בפנים. 16 נקודות של ווילאלטה, מביאות את פילודינה בולוניה לשוויון, 12 דקות, 14 שניות לסיום. לוסילבר עם הכדור. חסימה של ג'ים בורטווייט, ושריקה לעבירה של ג'נרלי. מעניין מאוד את הטקטיקה של המאמן האיטלקית, יש לו כל כך הרבה שחקנים עם שלושה וארבע פאולים, אבל בשום אופן הוא לא מחליף את השמירה לאזורית ונשמע כל הדרך במצב של אישית. הכדור אל לוסילבר, עולה לזרוק, לא טוב, ווילאלטה על הכדור החוזר. ווילאלטה עושה שמות מתחת לסלים. 2 מטרים ו-4 סנטימטרים ויודע לזרוק. ווילאלטה עם הכדור. ג'נרלי, קלייריס, ווילאלטה, נימה למרקיניוס, ליד בב שלו, הכדור בחוץ, וויליאמס על הכדור החוזר. מיד הכניס את הכדור לפטן כדי שלא יברח. הרועסי עכשיו. שוויון 55, ג'ימבו זורק, מטווח רחוק, בחוץ, ג'נרלי על הכדור החוזר. קלייריס עכשיו. נעט את הקצב, ולנסי מקבל. קלייריס, ג'נרלי אל ווילאלטה. שוב קלייריס. מחלק את הכדורים מצד לצד, הכדור פנימה לג'נרלי מתחת לסל, והחסימה של אר וויליאמס לא עזרה. ניקוליש מרוצה, הוא ביתרון של שתי נקודות. בונניקו מתכונן להיכנס. עוד מעט. הרועסי עם הכדור, 11 שניות, 11 דקות, בדיוק עכשיו לסיום המשחק. האיטלקים יתרון של שתיים, הרועס עם הכדור, למיקי. הייתה עבירה. קלייריס, העבירה הרביעית שלו. הנה נוכל לראות את מוטי מנסה להתגנב ולשלוח את הכדור למיקי. היה מגע גופני שם והעבירה. הכדור אל לוסילבר, הולך אל הסל, הכדור הזה בחוץ. וויליאמס נלחם פה, אריה שם. שריקה לעבירה של ג'נרלי. טוב, זה צריך להיות חמישית שלו. לא החמישית אומנם. ג'נרלי גמר את המשחק. יתרו ג'נרלי שבא לשחק בהרכב הפותח אבל לא פתח בגלל שיטת המשחק של ניקוליץ' עם שניים נמוכים. גמר את המשחק 10 דקות 43 שניות לסיום. ולמרקיניו לא תהיה הרבה עזרה עכשיו משחקן ענק. וויליאמס על קו העונשין. ראשון בחוץ. גם השני בחוץ. ועכשיו נשתוק. זה לא עזר, ביללת על הכדור החוזר. נכנס לזרי מספר 6, פרנצ'סקו קנטנסי. במקומו של קלייריס הקפטן. הרידו של מרקיניו, קנטנסי. בונאמיקו חזר. וזריקה עם הקרש של מרקיניו היום. האיטלקים בעיתו של 4 נקודות, 10 דקות 18 לסיום המשחק. הרועסי בכדור מול קנטנסי. אל בורטווייט. וחטיפה, כי בורטווייט התמהמה קנטנסי עושה מזה סל. אוי זה לא יפה, אוי זה לא יפה. 9 דקות 58, 61-55. עכשיו אסור להישבר, הכדור עולה וויליאם. עולה לזריקת בר. ככה הוא צריך להכניס את הכדורים פנימה והכל בסדר. 61-57. הרדו לבונאמיקו. קנטנסי, בונאמיקו, ולנטי, בונאמיקו. קנטנסי, רענן, יש לו הרבה כוח, ווילאלטה עולה לזרוק, קצר מדי, חזר לבונאמיקו. בצעדים של בונאמיקו הכדור עובר למכבי תל אביב. 4 נקודות יתרון, ואול סיפרי יחליף את לוסילבר. לוסילבר זרק מן השדה 10 פעמים, נכניס רק כדור אחד פנימה, זה הרבה הרבה מתחת לרמה הממוצעת שלו בקליעה.
9 דקות 22 לסיום. הרואשי עבירה של קנטה מסי, 7 עבירות קבוצתיות קבוצה עכשיו, ולאיטלקים עוד עבירה אחת עכשיו, 8. הגדור אל ג'י בורטרייט עם הקרש, לא טוב, עזרה של אה וויליאם לא עזרה הרבה. קנטה מסי עם הכדור, ולנטי, קנטה מסי, בונה מיקו, קנטה מסי עולה לזרוק, הכדור החוזר הזה של וויליאם ממהר למיקי, 8 דקות 50, מיקי זורק לא טוב, מרקיניו על הכדור החוזר, ולנטי מנהל את המשחק. 91-57, 8 דקות 38 לסיום, ולנטי עם הכדור. אל וילאלטה, בונה מיקו מספר 15, ולנטי, מיקי שומר עליו, וילאלטה זורק, הכדור בחוץ, וויליאמס על הכדור החוזר, לבד. הצל הזה לא יחשב, עבירה של קנטה מסי, עבירה שנייה בתוך דקה וחצי שתיים. הוואסי הלך אל הסל, אבל נחסם שם בדרך למסור את הכדור למיקי. הוואסי יזרוק. בולוניה עם 9 עבירות קבוצתיות עכשיו, כל עבירה תגרור קביעות. הוואסי כדור ראשון בפנים, 3 נקודות עד עכשיו בסך הכל, 3 נקודות לאיטלקים. בפנים 2 נקודות יתרון לסינודיני בולוניה, 8 דקות 14 שניות לסיום. מכבי חזרה לשמירה אישית, מנסה לרחוץ יותר על איטלקים, צריך לנסות לחתוך כמה כדורים, ויצאת רק שפת מפורטת. מאבק בין מרקיניו לבין ארל וויליאמס, העבירה של מרקיניו. שארל וויליאמס עושה עבודה עצומה מתוך שתי סלים, תוכף את כל הריבאונד כמעט של מכבי תל אביב. וגם מצליח להדביק עבירות לארל ולמרקיניו. זו הייתה עבירה ברורה מאוד של מרקיניו. סוף סוף הכדור מן הנקודה בפנים. הצלחה לקליעת עונשים, יחיה אחת מהנקודות המכריע שמי חותם את התוצאה בניצחון של המשחק הזה. ושוויון 61. רבותיי, כאילו המשחק מתחיל עכשיו. 7 דקות 53 לסיום. שוויון למכבי יתרון מבחינת כמות העבירות הקבוצתיות, רק 7 לעומת 10 של סינודיני. הכדור של קלקרי אל בונמיקו, עכשיו צריך לתת את כל מה שיש בלב, בכליות, בנשמה. הכדור של וויליאמס מטר הנסל, הכדור לבורטרייט, הרואסי פרי בפינה, עדיין לא יכול לזרוק, מכניס הכדור פנימה לאה וויליאמס, סיבוב, זריקה, בחוץ, הייתה עבירה של ג'י בורטרייט. האיטלקים יוציאו מן הצד. קליארי סביב הכדור. שוב הרכב הקלאסי של האיטלקים. קליארי וולנטי במשחק. מרקיניו עם הכדור מספר 11. וילאלטה זורק. שמאלה מדי. הכדור הזה חוזר לאיטלקים. ניקולי שומר, לאט לאט, נחשוב על מה עושים. קליארי סביב הכדור. אל וילאלטה, נגמר על ידי פרי. פרי קצת יותר גבוה. מרקיניו זורק. איזה שחקן הבחור הזה. הכדור של הרואסי, האיטלקים בשתי נקודות יתרון. 6 דקות 41 לסיום. הרואסי, בורטרייט, שוב הרואסי. שעון של פרי בפנים, זה מה שאוסי צריך לעשות, להסתובב, לעלות, הוא גבוה מספיק כדי לזרוק.
אליאריס עם הכדור. ויללטה. ולנטי. אליאריס. מרקיניו מול וויליאם. דוק רב בן הסיים האלה. טוב עוד לבון עמיקו מדר הנסל. שריקה לעבירה. של ג'ים בורטרייט. ג'ים בורטרייט שתי עבירות. השתיים הראשונות שלו במשחק בתוך דקה אחת. על קו העונשין, בון עמיקו, יש לו 20 נקודות אישיות עד עכשיו. הזריקה הזו מעלה את סימודינה בולוניה ליתרון של נקודה. השעון נעצר על 6:13 לסיום. הגדול בפנים. שתי נקודות לבולוניה, 6:07 לסיום. פרקוביץ' עם הכדור. ג'ים בורטרייט, האוסי. פרקוביץ' מן הפינה, בחוץ, פרי על הכדור החוזר, והוא מחליף אותו. שוויון. שוויון 65. ולנטי למרקיניו, מטעה את וויליאמס והולך אל הסל, מכניס את הכדור פנימה ועבירה של אולסי. אולסי פרי עבירה חמישית. הנה שוב הכניסה של מרקיניו אל הסל, הוא עשה את זה כמו שצריך. השופט ראה שם נגיעה של אולסי פרי ואולסי עוזב. 5:35 לסיום המשחק. אוסי פרי שיצא כעת, יש לו רקורד יפה מאוד הערב של 100% הצלחה, גם מן השדה, גם מן העונשין, 18 נקודות בסך הכל, ותודה לבחור הזה על מה שהשקיע. אבל הוא יחזר למכבי תל אביב בחמש הדקות שנותרו. על קו העונשין, בזריקה אחת, מרקוס לייטה מרקיניו. קשה לו לא לפגוע לבחור הזה. צריך להתחיל להוריד את הכדור למטה לאירל וויליאמס, לנסות שיכול למשוך כמה פעלים על מרקיניו. הנה עכשיו היה ניסיון כזה, אבל אירל וויליאמס פעל שם ולא הצליח. 3 נקודות יתרון לאיטלקים. נמיקו עם הכדור. ועכשיו מרקיניו מסתובב, לא יכול לזרוק, מסר ישר ללו סילבר. זה היה דבר טוב מה שקרה כעת. סילבר משחק במקום פרי. 4:58 לסיום. הרועסתי עם הכדור. נותן למיקי. הסל הזה לא יחשב. עבירה של ולנטי. עבירה שלישית, אבל זה לא כל כך חשוב. זמן שלקח רודי דמיקו. אני לא יודע אם אתם שומעים את דמיקו, אנחנו לא, אבל ננסה אולי. רבותיי ורבותיי, השעון על 4:53, תמונת המצב 68 לסימודינה בולוניה, 65 למכבי תל אביב, ובזמן שפסק הזמן עומד להסתיים, שוב בהילוך חוזר, הניסיון האחרון של מכבי תל אביב והעבירה שנעשתה על מיקי. הסל כאמור לא נחשב, מיקי יזרוק מקו העונשין. הפתעה הראשונה כמה לחבור הזה. נקודה אחת, 2 נקודות יתרון לאיטלקים.
השעון אומר 4 דקות 45 לסיום. זה הרבה זמן. הייתה עבירה של קליירי, עבירה חמישית, והאיטלקים מאבדים כעת את הרכז שלהם. קנטמסי יחזור. קליירי שיחק ברוב הדקות של המשחק, קלה רק 7 נקודות, אבל האינטליגנציה שלו במשחק היא שם דבר באירופה. נקווה זה יחיה לטובת מכבי. אני חושב אם מוטי לוחץ קצת את השחקן, הוא נראה חדש, ואולי הוא יכול לאבד את הכדורים ולהעביר לסרף שלנו. השחקן החדש כמו זה קנטמסי וג'ימבו. ג'ימבו מגיע ל-68-68. עכשיו פירותיי ורבותיי, ההצגה. בונמיקו עם הכדור מול ג'ימבו, מטייל בדרך אל הסל. עבירה של לאו וויליאם, הוא נטלה שם על הטבעת. עבירה שלישית של אירל. פעם היה מותר באמריקה להתעלות על הטבעות כדי לעשות את זה יפה, אחר כך עשרו את העניין מכיוון שיותר מדי שחקנים שברו סלים, וזה היה מסוכן לבריאות העומדים למטה. הנה ההתעלות של לאו וויליאם שעלתה לו בעבירה. בונמיקו עם 23 נקודות. ארבע דקות, 19 לסיום, שתי נקודות יתרון לסימודיני בולוניה. הגדור אל סילבר. נגיעה של בונמיקו בסילבר, עבירה שלו, עבירה רביעית. בונמיקו לא מבין מה קרה. רודי דמיקו מנצל את ההשתהות הקלה כדי להורות לשחקנים. לוס סילבר יזרוק. השעון על 4 דקות ו-10 לסיום. בפנים. נקודה אחת יתרון לסימודיני בולוניה עם אפשרות לבוא לשוויון כעת. השעון מתחיל לרוץ, 4 דקות ו-8. שתי הקבוצות עם 50% הצלחה, וזה משתקף גם על הלוח. 70 נקודות לכל קבוצה. קנטמסי בכדור אל ולנטי. קנטמסי שוב. בונמיקו הולך לכיוון הסל. ביללטה גם הוא נמצא שם. בונמיקו עם הכדור. זורק, קצר מדי. מאבק קשה. ולפי דעתי בונמיקו תפס את הרועסי ביד. והסופט שרק. קה של זהב. כמעט אפשר לשמוע את המנגינה של ירושלים של זהב. עכשיו, הנה העבירה, הוא כמעט השכיב אותו. ניקולאיץ' ביקש פסק זמן וקיבל אותו. טל ברודי, 3 דקות, 41 לסיום, שוויון, 70 נקודות לכל קבוצה. מה עושים? קודם כל, כמו שאני אמרתי, הנקודה המחויה יחייה לקליאת עונשים. אני חושב ברגע הזה המאמן האיטלקי אולי יאבד את הקשינות שלו, יבוא לאזורית, אני מקווה שלא. אם הוא לא עובר לאזורית, אני מקווה ששחקנים שלנו יוריד את הכדור לאירל וויליאמס, מתחת הסל, יכול למשוך פעל ולהוציא עוד שחקן, יכול להיות מרטינו בחוץ מהמשחק, וזה יעזור לנו דרך לניצחון. ובכן, השחקנים חוזרים. וויליאמס במיטבו במחצית הזו. באשר לכדורים החוזרים, יש לו 13 עד עכשיו, 14 בעצם. הרועסי יזרוק. קצר מדי. עוד ניסיון אחד. פעם בפנים, מוטי הרועסי עם 5 נקודות אישיות. 3 דקות 36 לסיום. קנטמסי מוביל את המשחק של האיטלקים. אל בונמיקו. מרקיניו מטעה את אירל וויליאמס. הכתיב אירל וויליאמס לקח את הכדור החוזר הזה.
יכול כמה שהוא טוב במחצית השנייה. אמרו שהמשחק תלוי בו. מיקי מטייל, הרצי, הכדור חלק ג'ימבו, כן, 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 הקהל עולה כאן מן היציעים. מכבי תל אביב בשלוש נקודות יתרון, שלוש דקות, שבע שניות לסיום. עכשיו אפשר לשבור אותם, מרקין לא עם הכדור. אל פיללטה, זורק, הכניס אותו בפנים. פיללטה הזה 18 נקודות. הכדור של הרועסי, נקודה יתרון למכבי תל אביב, שתי דקות 51 לסיום. לוסילדר עם הכדור, מול בונאמיקו. הרועסי שולח את ג'יבור אותה הפנימה, והכדור יהיה של מכבי תל אביב מן הצד. עכשיו המאמן האיטלקי נתן הוראה לקנטה מסי קצת לתת את המשחק יותר קצת במהירות, לא להאט את המשחק וגם לתת לחץ בשמירה. הפתעה של ג'יבור ראה את הכדור הזה יהיה של סינודינה מן הצד, כאשר היא בפיגור של נקודה אחת ויכולה לעלות לשל, ליתרון של נקודה. קנטה מסי עם הכדור אל ולנטי, מרקיניו מול לאו ויליאם, פיללטה לעבירה של לו סילבר, העבירה החמישית שלו. שתי דקות 21 לסיום, מכבי תל אביב לשניים משחקני הרכב הפותח, אולסי פרי ולו סילבר. ומגיע הרגע של שוקי שוורץ, מספר 5. שוקי שוורץ קלה 144 נקודות בגביע אירופה עד היום, בין 26, מטר 98, העונה השישית שלו בקבוצה. כל הכבוד לשוקי, קשה מאוד לשחקן לעלות מהספסל בדרך במצב הזה של משחק לקראת הסוף. כל הכבוד לו. שוקי שוורץ ידוע כלוחם ללא פשרה. ומה שמכה לך כעת היא מלחמה וקצת מזל. ביללת אחתי סוף סוף. המשחק כרגע בית תלוי על אירל וויליאמס, הוא יחיד שיכול לשמור מתחת שתי הסלים על הריבאונד, ולא נתנו איטלקים מתחת הסל שלהם לעשות פינג פונג. שוויון במשחק 73, שתי דקות 19 לסיום. הרועסי עם הכדור, וויליאמס מסמן לו למסור הכדור למיקי. ארל אומר לא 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 לא, אל תמצור לי. הוא היה מחוסה, מרקין יפה אותו לשנייה אחת. הרועסי עם הכדור מנסה לעבור כאן את המסי, נותן למיקי את הכדור, חסימה, מיקי זורק, בפנים! מיקי ברקוביץ, סל חשוב מאין כמוהו, 75-73, דקה 54 לסיום. קנטה מסי עם הכדור, בואו נעצור את הנשימה כעת. ביללטה אל בונאמיקו. מרקיניו מצד שמאל, אירל וויליאמס נצמד אליו, ולנטי עם הכדור, אולסי פרי על הספסל עומד, הוא לא יכול לעצור בעצמו. בונאמיקו עם הכדור, מחוסה, מוצא למרקיניו, מול וויליאמס, זורק, בחוץ, שוקי שוורץ היה שם, עבירה של מרקיניו, אוללה, אוללה. דקה 28 לסיום, וסינודינה בולוניה מאבדת את עמוד התווך שלה. מרקוס מרקיניו לייטה עם 13 נקודות ושבעה כדורים חוזרים. מיקי ברקוביץ' הולך לזרוק על קו העושים, הנה העבירה של מרקיניו, על מי אם לא שוקי שוורץ שמסתכל עליו אחורה בזה. ברקוביץ' יזרוק, יש 73, ברקוביץ' כדור שני ואחרון. עבירה של וויליאם על בונאמיקו. זו עבירה הרביעית של ארל. השופט מורה, האיטלקים זכאים בשתי זריקות. הנה שוב העבירה. ארל וויליאם בדחיפה השמאלית השכיב את בונאמיקו. נראה שהמשחק ילך על השנייה האחרונה והכל יגיע לקליעת עונשים. בונאמיקו זורק. שבעים המזכירות הוסיפה את הנקודה למכבי תל אביב, עוד פשוט לקחה אותה חזרה, נתנה אותה לסינודינה.
השעון על דקה 28. פולניקו החתיר את הכדור השני. נקודה אחת יתרון למכבי תל אביב. שחסל עכשיו, תחת שוב מאוד. מיקי עם הכדור. אלה רואסי. ג'ימבו ממתין, מקבל. פנימה לאר וויליאם. התארטור לו עכשיו לאיזורי. ג'ימבו, בחוץ. זו הייתה ההחתעה. שאסור היה להחתיר. קטמסי עם הכדור. דקה, בדיוק לסיפק. מיקי חטף. מיקי חטף, הסתבר. מיקי לקח לו את הכדור הזה. זה אכזר כך. בדיוק עם הכדור. 90 שניות לסיום. הכדור לידיים של מיקי. מיקי, קדימה. קדימה. נלחם עם קטמסי, שריקה לעבירה. שריקה לעבירה של קטמסי. תרים את היד, הוא אומר לו. 41 שניות לסיום, 76 למכבי, 75 לסינודיני בולוניה. מוטי הרויסי מחייך אל מיקי, ועכשיו זה נראה טוב, בלי לקחת לחשבון אמונות פלות. הנה העבירה של קטמסי, חוץ מביתה ברגל הוא עשה לו הכל. ובכן, גבירותיי ורבותיי, זה המצב ברגע זה. ניקולץ' מאבד קצת את העצבים שלו ויש לו סיבה טובה. גם אנחנו מאבדים את העצבים שלנו ולנו יש סיבה עוד יותר טובה. אמרו שהרבה פעמים בעונה ארל עשה את ההקפאה המיליונים ועכשיו הוא עשה את החסימה ששווה גם את המיליונים. אם לא שמעתם את טל ברודי זה בגלל 2,000 אוהדים שמריעים כאן וצועקים עם כל הלב. וזה הפרופיל שלי, אבל יותר חשוב שנראה את מיקי זורק. יש! 40 שניות לסיום, 78, 75, אסור לתת להם לקלוע. לא לעשות פאול, לא לעשות פאול, אומר סל על ידי, השחקנים לא שומעים, קטמסי זורק לפעמים. יש למכבי 28 שניות, נקודה אחת יתרון. האם שוב זה יהיה בנקודה? אסור לתת להם לחטוף את הכדור. אסור, הכדור למיקי, עברנו את האמצע. מיקי דקוביץ, נלחץ, אחרונית לרועסי, הייתה עבירה. צעדים? לא, צעדים הוא אומר. פנטר ויליגר אומר צעדים, השופט שאמרו עליו שהוא הכי טוב למכבי. 14 שניות לסיום. מכבי צריך להיזכר לעשות פעל, אל תיתן קריאת עונשים חופשי. לא לעשות פעל. פסק מה של רודי דמיקו, השעון 14 שניות לסיום, 78. 77. אני מקווה שאתם זוכרים שמדובר רק בספורט ושלא נראה אלונקות. אני מתאר שרודי דמיקו מתחלק את השמירה שכל אחד ייקח את שלו אישית. נזכר מאוד לא לתת את השחקן להיכנס לסל קלה ובוודאי לא לעשות פעל על השחקן אם הוא לא מוכרח. הכדור של האיטלקים, גבירותיי ורבותיי, 14 שניות לסיום, נקודה אחת יתרון למכבי תל אביב, יכול היה להיות הרבה יותר טוב אם זה היה 3, אבל זה עדיין פתוח. כמה שהמשחק הזה הזכיר את משחק מר 27. פיליס ברזה, מוביל ג'ירג'י ברזה. נכנס לשחק מספר 9 מרטיני. קטמסי עם הכדור. בוא נעמיקו מול ג'ימבו אוטרייט. ניקה! אוקיי! ניצחנו את המשחק! ניצחנו את המשחק! עבירה של בוא נעמיקו! לא נעמיקו! לא לבד את הכדור! 9 שניות לסיום! ארל וויליאמס שקט! גם אותנו מנשקים מאחורה! הכדור של מכבי תל אביב! הכדור של מכבי תל אביב, 78-77. זו התוצאה כל כך יפה, כל כך מחממת את הלב. טל, אתה זוכר את התוצאה הזו? בוודאי. אני רוצה להזכיר לך, המשחק עוד לא גמר, יורם. המשחק לא נגמר, אבל הכדור שלנו... אסור לאבד את הכדור, זה ריכוז.
מוטי צריך להיזכר למצירה, בוודאי את הראשונה, מוטי מוציא את הכדור. זה לא בדיוק כל כך טוב, צריך מישהו קצת יותר גבוה להוציא את זה. צריך להיזכר למצירה. פורמיקו יוצא מן המשחק, נכנס לשחק ל-13 שניות האחרונות, מריו פורטו, מספר 13. בן 18. מי שיפרוץ לשער, מיקי הולך, יופי! מיקי עם הכדור! סל, סל, כן! כן! חוזר עלינו הפייסר! כן! מה זה חשוב? מה זה חשוב? הכדור הזה בפנים, אבל הדביע שלנו! הדביע שלנו! מכבי תל אביב, 80! מילודי לבולוניה, 79! רק נקודה אחת! אבל הנקודה הזו, רבותיי, תראו מה שהיא עושה לנו, תראו מה שהיא עושה לה בשחקת. בפעם השנייה בתוצאותיה, מכבי תל אביב, אלופת אירופה. הם עצרו לנו את הנשימה, הם עצרו לנו את העצבים, הם נתנו לנו מלחמה, אבל הם זכו בגביע, והגביע חוזר הביתה. 3,000, אני לא יודע כמה ישראלים קפצו עכשיו בתוך המגרש כדי לחגוג, והשמחה הזו לא נופלת ברגע אחד מן השמחה הגדולה של 77. הגביע הזה מגיע לנו. הנה שוב הסל האחרון של מיקי, הנה הסל של מיקי שהביא למכבי תל אביב את הניצחון ואת הגביע. מיקי ברקוביץ' לא היה כל כך גדול במחצית הראשונה, אבל בסך הכל 19 נקודות, והנקודה הזו האחרונה היא מחזקת את הלב. ניצחנו, דוני! קיבלנו את הגביע! דוני! אני מתאר לעצמי שגם בבית אתם בוכים, ואם אתם בוכים זה מגיע. זה משדר, תגיד. זה מגיע. מילה אחת, וואלה. יורדיי ורבותיי, מכבי תל אביב, מכבי תל אביב, אלופת אירופה.